שלום חברים, כאן יוגב מלכה, והיום הכנו לכם תוכנית אימון לשרירי הגב והיד האחורית באמצעות הקיורופ. אוקיי, אז כמובן שלפני האימון מומלץ לעלות דופק מעט בעזרת ריצה או קפיצות במקום, ולאחר מכן לבצע סיבובי מפרקים בכל הגוף. נתחיל בגב. התרגיל הראשון הוא משיכה בחבל כנגד חיבור עליון, עבודה של 20 שניות משיכות ברציפות בהתנגדות שתתאים לכם, ככה לאורך 4 סטים. התרגיל השני הוא מתח, עבודה של 8 עד 10 חזרות, ולמי שלא מצליח יכול לעזר בגומיית התנגדות, ככה לאורך 3 סטים. התרגיל השלישי הוא חתירה, עבודה של 30 שניות משיכות ברציפות בהתנגדות שתתאים לכם, ככה לאורך 4 סטים. התרגיל הרביעי הוא פשיטת כתף בהטיית גב, עבודה של 20 שניות פשיטה ברציפות בהתנגדות שתתאים לכם, ככה לאורך 3 סטים. ונעבור ליד אחורית. התרגיל הראשון הוא פשיטת מרפקים כנגד חיבור עליון, עבודה של 20 שניות פשיטה ברציפות בהתנגדות שתתאים לכם, ככה לאורך 4 סטים. התרגיל השני הוא פשיטת מרפקים כנגד חיבור עליון עם הגב למכשיר, עבודה של 20 שניות פשיטה ברציפות בהתנגדות שתתאים לכם, ככה לאורך 3 סטים. עד כאן תוכנית האימון שלנו. להסבר מפורט לכל תרגיל כנסו לאתר שלנו, ובבנק התרגילים תמצאו סרטוני הסבר מפורטים איתי לכל תרגיל ובנפרד. אז תודה שהייתם איתנו וצאו להתאמן.